והציבור והאחרונים חבבים, התלמידים הצעירים. כשהגעתי פה לבית כנסת ראיתי שקראו לכל המערכת הלימודים שעשו פה בישיבת בין הזמנים, אחריך נרוצה. הסיפא של הפסוק מושכני אחריך נרוצה. יש ספר שנקרא בני יששכר, ספר בחסידות. הוא אומר פירוש נפלא, מה זה מושכני אחריך נרוצה. הוא אומר בהמה אפשר לקנות אותה בקניין משיכה. אומרת המשנה, הגמרא, איך אתה קונה בהמה במשיכה? או על ידי זה שהוא מכה בבהמה ואז היא הולכת כמה פסיעות, או שמי שרוצה לקנות את הבהמה הוא קורא לה והיא הולכת לפי הקריאה שקוראים לה. אמרה כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים שאתה תמשוך אותנו, מושכני, אבל איך? אחריך נרוצה. לא שחס וחלילה הקדוש ברוך הוא יצטרך להכות כדי שאנחנו נתקרב לקדוש ברוך הוא, אלא שהקדוש ברוך הוא יקרא לנו ואנחנו נלך לקולו של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מושכני אחריך נרוצה. ואני מאוד מקווה, ככה אני שומע שזה מה שהיה פה, אחריך נרוצה, שאנשים הרגישו, בחורים הרגישו תשוקה גדולה, רצון גדול להתמלא גם מעבר למסגרת הלימודים הרגילה, להתמלא בתורה. אנוכי השם אלוקיך אמרך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאו. אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, הרחב פיך ואמלאו, ההוא בדברי תורה כתיב. דהיינו, אדם צריך לשאוף כמה שיותר להרחב פיך ואמלאו בדברי תורה. אבל מה הרשע של הפסוק? אנוכי השם אלוקיך אמרך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאו. זה שיהודי יש לו את ההשתוקקות להידבק, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה נובע מזה שהקדוש ברוך הוא מהלך מארץ מצרים. שבזמן שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, הוא לא רק פדה אותנו מבית אסורים לחופשי, אלא מלשון התעלות. המהלך מארץ מצרים הוא נתן לכל יהודי את הכוח כל הזמן לשאוף ולהתעלות יותר ויותר. ששם עלו שבטים, כתוב בספר תהילים על ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים. אומר המאירי בפירוש לספר תהילים, ששם עלו שבטים, אין הכוונה דווקא שעלו פיזית, ודאי שגם עלו פיזית. הוא אומר ששם עלו שבטים מלשון התעלות. שבאים לירושלים, שמגיעים למקום גבוה, שמגיעים למקום קדוש, אז הנשמה של הבן אדם מתעלה. אז זה אומר לפסוק, המהלך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאו. מאיפה יש לכל יהודי את הכוח להידבק ולרצות תמיד להתמלא יותר ויותר, בגלל שהקדוש ברוך הוא מהלך מארץ מצרים. אז הוא הטביע בנו את הכוח הזה של ההתעלות. אז זה אומר הפסוק, הרחב פיך ואמלאו, אומרים חז"ל, ההוא בדברי תורה כתיב. שם השאיפות צריכות להיות גדולות, ואנחנו כולנו יודעים ומכירים שאחת הבעיות שתמיד יש, ומשום מה דווקא אצל הצעירים, זה הענווה המזויפת. מי אני? מה אני? אני לא מצליח. חשבתי שאני אצליח, אני רואה שאני לא מצליח. ומגיעים למסקנה מוטעת כזאת, על לא עוול בכפם. אנחנו יודעים בזה, כולנו מכירים את זה במציאות. בחורים צעירים דווקא בגלל מידת האמיתיות שיש בהם, אז הם מסיקים מסקנות לא נכונות יותר מדי מהר. לא יודעים שאדם צריך להפסוע אופציה ואופציה. תלמיד חכם, כתוב בגמרא, אל יפסיע פסיעה גסה בשוק. אומר הרב בעין היה, הכוונה של המימרה הזו בחז"ל, זה שיש אנשים שהם רוצים להגיע למטרה מסוימת,
אז לא מעניין אותם מה שקורה בדרך. העיקר, אני הולך לטיול למקום גבוה, העיקר שאני אגיע לאותו מקום. הם לא יודעים ליהנות ולנצל את הפסיעה, את הטיול, עד שמגיעים לאותו מקום שרוצים להגיע. אז זה אומרים חז"ל, כך כותב בעין היה, גם בדברי תורה אותו דבר. אנשים רוצים להיות תלמידי חכמים, אנשים רוצים להתמלא בתורה, אבל הם חושבים שזה כמו פודינג כזה, אתה מכניס את הכוס. הם לא יודעים שכל פסיעה וכל דף וכל יום וכל חודש וכל אפילו שנה מותר להגיד, תלמיד חכם, אתה רוצה להיות באמת תלמיד חכם, אל להפסיע פסיעה גסה, אל תנסה לדלג, תלך לפי הקצב שלך, אבל כל עוד שהבן אדם מחובר להדרכה של חז"ל, של מהלכה מארץ מצרים, הרחב פיך והמלאו ההוא בדברי תורה כתיב, אז הצמאון שיש לבן אדם, זה הכוח המניע הכי גדול שיש לבשר ודם, כדי להגיע על אף כל העליות והמורדות והמשברים, ואל תאמינו לאף אחד שיאמר לכם שאין משברים, אין דבר כזה בעולם. כל המחסומים שעוברים על כל בן אדם, זה לא מחסום כדי לעצור תהליכים. זה כדי שאדם יגיע למחסום, הוא יאגור כוחות, וידלג על המחסום, וימשיך הלאה. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח לכל יהודי ויהודי. המהלכה, לשון התעלות מארץ מצרים, אז יש לכל אחד את הכוח גם להוסיף כהנה וכהנה ההוא בדברי תורה כתיב. הכל תלוי בשאיפה, הכל תלוי ברצון של הבן אדם. אנחנו אמרנו בהגדה של פסח, 8 מי יודע, 8 ימי מילה. מילה זה רק ביום השמיני. למה מייחסים את זה לכל 8 ימים? המילה היא רק ביום השמיני או אחר כך, אבל לא קודם. כתוב במדרש, בפרשת פקודה, לכמה ימים תינוק נימול. אז כתוב במדרש, ליום השמיני, כמו אברהם אבינו, שכתוב וימול אברהם את יצחק בנו, בין 8 ימים. והמפרשים שואלים על המדרש, כתוב מפורש בפסוק, ביום השמיני ימול בשר הולדתו. מה מוסיף המדרש שכל יהודי צריך למול את בנו ביום השמיני, כמו שאברהם מל את בנו בין 8 ימים. יש פה דבר מאוד גדול. אברהם אבינו, הוא לא ידע שביום מסוים אני מל את יצחק. מהרגע הראשון שנצטווה למול אותו. כל הזמן הראש שלו היה להגיע לדרגה של השמיני. אז לכן מה שכתוב אצל אברהם אבינו, הוא מל את יצחק לא ביום השמיני, אלא הוא מל את יצחק בין 8 ימים. היה כל הזמן לאברהם אבינו איזושהי השתוקקות וגעגועים להגיע כבר ליום השמיני הזה. כדי להגיע ליום השמיני הזה, אז צריך תמיד את ההכנה. הגמרא אומרת, במסכת בבא קמא בדף ל', מאן דבאי להווה חסיד, מי שרוצה לנהוג במידת החסידות, יקיים מילי דברכות. יהיה זהיר בענייני ברכות ויגיע למידת החסידות. על מה הגמרא מתכוונת? אומר בחידושי הרשב"א שם בבבא קמא. בברכות הגמרא אומרת, חסידים ראשונים היו שועים שעה אחת קודם התפילה. אומר הרשב"א, על זה הגמרא אומרת, מאן דבאי למעבר חסידה, שיקיים את ההנהגה הזאת שצריך לשעות שעה אחת לפני התפילה. מה הפירוש? חסידות זה דרגה מאוד גדולה, אבל אי אפשר להגיע אליה בלי הכנה. למה היו שוהים שעה לפני התפילה? כדי שבזמן שמגיע התפילה, הם יהיו מרוכזים בתפילה, אבל בלי ההכנה הקודמת, אי אפשר להגיע לזה, קשה להגיע לזה. אומר הרשב"א, אז זה אומרת הגמרא, אתה רוצה להיות חסיד, אתה רוצה להיות עובד השם בדרגה גבוהה, לקיים מילי דברכות, תמיד תכין משהו מראש. אל תקפוץ לנושא הזה סתם פתאום. אתה הולך לקיים מצווה, אתה הולך לקיים מצוות תלמוד תורה, אתה הולך לקיים מצוות כיבוד אב ואם,
שזה לא יהיה סתם כזה מין מצוות אנשים מלומדה. תמיד הכל תלוי בהכנה, אפילו קבלת התורה. כתוב בספר החינוך, כולם ודאי מכירים את זה. למה אנחנו סופרים 50 יום מפסח עד חג השבועות? כדי שהאדם יביע את ההשתוקקות שיש לו להגיע למתן תורה, ולא סתם הקדוש ברוך הוא נתן את התורה מיד אחרי יציאת מצרים. הוא רצה שבכוונה יחכו ויספרו 50 יום, שבועות וימים, כדי שאנחנו נוכל להכין את עצמנו לקלוט את כל הדברים הגדולים שהקדוש ברוך הוא יקנה לעם ישראל במתן תורה. ולכן לפי ההלכה, ספירת העומר מתחילה ממחרת השבת, הכוונה היא במוצאי שבת של פסח. ידוע בחז"ל שהצדוקים, אלה שכופרים בתורה שבעל פה, הם טענו שמה שכתוב ממחרת השבת, הכוונה היא ממחרת שבת חול המועד של פסח, ולא ממוצאי היום טוב הראשון של פסח. על מה היה ויכוח? כתוב ברמב"ן, בהקדמה לספר שמות. יציאת מצרים זה היה תהליך שנמשך עד מתן תורה. כשהגיעו למתן תורה, אז נחשבו כגאולים. יש שחרור הגוף, אבל יש גם שחרור להיות בן חורין. עבד השם הוא לבדו חופשי. בזמן שקיבלנו את התורה, אז היה כאילו החותם של הגמר של יציאת מצרים. הצדוקים לא רצו לקשר בין מתן תורה לבין יציאת מצרים. יציאת מצרים הם טענו זה, נהיינו בני חורין בפני עצמנו. תורה, יש עוד מצווה אחרת. באים חז"ל ואומרים לנו לא. יש קשר ישיר בין קבלת התורה בחג השבועות לבין מה שאנחנו עושים את כל ההכנות לקבלת התורה מיד במוצאי היום הראשון של חג הפסח. למה? כדי להבליט את הנקודה הזאת. יציאת מצרים זה היה תחילת הגאולה. תחילה להיות בני חורין. עבדי הם ולא עבדים לעבדים. אבל איפה היה החותם? החותם היה בחג השבועות, כהמשך ישיר, כדי שנבין יותר לעומק מה המשמעות של החירות שקיבלנו ביציאת מצרים. לא רק החירות הגופנית, לא רק החירות החומרית, הגשמית, אלא ביחד עם זה גם את קבלת התורה, כפי שהבאתי מהרמב"ן, שאז בני ישראל נחשבו גאולים, בגלל שהגאולה, היציאה מארץ מצרים, הושלמה בזמן שקיבלנו את התורה. בפרשת השבוע, שנקרא בעזרת השם, פרשת תזריע בתורה, שם התורה מלמדת אותנו על נגעים שבאים בעוון לשון הרע, נגעים שבאים על האדם, נגעים שבאים על הבגד, נגעים שבאים גם על הבית של האדם. והתורה פותחת שם בפרשה, כי תבואו אל הארץ ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. ורש"י על המקום מביא מהמדרש, זה הבשורה כי תבואו לארץ שיהיה נגעים בבתים, זה המתנה שנותנים למי שעולה לארץ ישראל, כי תבואו אל הארץ ונתתי נגע בבית ארץ אחוזתכם. מה שמביא שם בשם חז"ל, שהתורה אמרה לבן אדם, אם יש נגע בבית, צריך לנטוץ את הנגע, צריך להוריד את הקיר, ואז הם ימצאו את האוצרות שהאמוריים שהיו לפנינו בארץ ישראל, כל המטמוניות שלהם שהם החביאו בקירות, באמצעות זה שאנחנו מקיימים את הנתיצה של המקום, של הקיר, שעליו יש נגע הצרעת, כך אנחנו נגלה את האוצרות שטמונים בבתים בארץ ישראל. מה הפירוש פה? הנותן מתנה לחברו, נותן לו בעין יפה. אדם לא נותן למישהו מתנה יפה, טבעת או משהו אחר, כשזה עטוף בצרעת, והוא צריך לקלף
את הצרת כדי לגלות את הדבר הטוב שהוא נותן לו. מה הפשט שכשבאים לארץ ישראל, ונתתי נגע בבית ארץ אחוזתכם, ודרך זה שתמצאו את הבית, בגלל שיש בו צרת, אז אתם תגלו מה נמצא בפנים. הפירוש הוא לא ככה. הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו. אל תביט על מה שקורה בארץ ישראל, כמו שאתה מביט על מאורעות אחרים שקיימים במקום אחר. בארץ ישראל, חלילה, גם אם יש נגעים, אבל תדע לך שהכל זה מבחוץ. בארץ ישראל, אם תחפור יותר לעומק, אז אתה תראה שהנגע הוא רק מבחוץ. בארץ ישראל, בעומק, הכל זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. זה נכון לא רק לגבי נגעי בתים, לגבי כל ההנהגה בארץ ישראל. הגמרא אומרת שלעתיד לבוא ישאלו כל אדם, האם ציפית לישוע? מה פירוש ציפית לישוע? אומר רש"י, האם ציפית לקיום דברי הנביאים? ובעל הפלא יועץ כותב שזה נכון לא רק לגבי קיום דברי הנביאים על גאולת עם ישראל, אלא זה הולך גם לגבי כל בעיה ובעיה שיש לבן אדם. ישאלו אותו לעתיד לבוא, האם בזמן שאתה נתקלת במצוקה, ציפית לישועה או שמיד התייאשת? כך אומר בעל הפלא יועץ. שואל הרב חרל"פ, יכול להיות דור חס וחלילה, שיבוא אדם ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא ציפיתי לישועה, בגלל שאני ראיתי מי אני חי. ראיתי שמסביבי יש כל כך הרבה רשעים, כל כך הרבה ערב רב, כל מיני כינויים כאלה ואחרים. איך יכולתי בדור כזה לצפות לישועה? אז האם אדם שחי בדור כזה, גם אותו ישאלו לעתיד לבוא, האם ציפית לישועה? אומר הרב חרל"פ דבר נפלא. ישאלו אותו. כדי שחלק מההדרכה של חז"ל, האם ציפית לישועה? האם אתה האמנת בדור שאתה חי בו, ולימדת עליהם סנגוריה, גם אם ראית שכלפי חוץ הדברים לא בסדר. ואסור להתעלם מהרע. אבל צריך לדעת שיש לפעמים תופעות, שהרע הוא רע, אבל זה עדיין לא מעיד על המהות של העניין. משול האדם לחרס הנשבר. כך אנחנו אומרים בימים נוראים, לפי חלק מהמנהגים. במה האדם משול דווקא לחרס? שבוע שעבר קראנו, כלי חרס הוא לא כמו כלי מתכת. כלי מתכת, אם נגע בו משהו טמא, הכלי נטמא. כלי חרס הוא לא נטמא מגבו, אם איזה שרץ נגע בו. כלי חרס נטמא רק מתוכו. אז זה אומרים, וכך אומר השפת אמת. משול כחרס הנשבר. אדם, בשר ודאי יהודי, אל תסתכל על מה שקורה עליו מבחוץ. הוא לא נחשב לדבר טמא, אלא רק אם זה בתוך תוכו מבפנים, כמו כלי חרס. אז זה אומרים חז"ל בארץ ישראל. יש צרעת בחוץ, יש בעיות בחוץ. אבל אם תיכנס פנימה לנשמה של יהודי שגר בארץ ישראל, כולו הפך לבן, כמו שכתוב בפסוק, טהור. זה מה שאומר הרב חרל"פ. בכל דור שישאלו בן אדם לעתיד לבוא, האם ציפית לישועה? הכוונה היא באיזה עין הסתכלת על התקופה שאתה גר בה, על הבריות שאתה נמצא בתוכם. האם הסתכלת עליהם סתם לפי המראה החיצוני, או שהסתכלת לעומק? זה מה שאמר שלמה המלך, אל תראוני שאני שחרחורת. הבוץ שנדבק, כינוי לעבירה, לפעמים הוא רק חיצוני, אבל זה הכל בגלל מה שהסתפרתני השמש. אבל בתוך תוכו של היהודי, ובפרט בארץ ישראל, הוא כולו הפך לבן טהור. אז זה מבשרת לנו התורה בפרשת תזריע מצורע. כי תבואו לארץ ונתתי נגע צרעת. ואז כשננטוץ את הרוע, את הצרעת, אז אנחנו נמצא את האוצרות שטמונים בתוך הקירות, בתוך תוכה של ארץ ישראל, שכולו הפך לבן טהור. זה המגמה, ואחת כמה וכמה במה שאנחנו רואים היום.
אם פעם היה ביטוי ברחוב, שיש אנשים כאלה שנחשבים כדתי לייט, היום יותר נכון להגיד שיש חילוני לייט. אין אדם שלא מרגיש שמשהו עובר עלינו, בתוך תוכנו או באווירה, הקדוש ברוך הוא מסובב הסביבות. אנחנו לפעמים כשהקדוש ברוך הוא מיטיב איתנו, אז אנחנו מתפלאים ושואלים, אז למה זה פתאום נפסק? למה זה לא נמשך הלאה? לפעמים אין לנו את הכלים לקלוט את כל ההטבה של הקדוש ברוך הוא בבת אחת. אדם לא יכול להסתכל על השמש בלי שיש מסכים, בלי משקפיים, בלי כל מיני דברים כאלה. אדם לא יכול לקבל את כל טובו של הקדוש ברוך הוא בבת אחת. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה לפי כלי הקיבול שיש לנו. שכמה שאנחנו מדבקים בקדוש ברוך הוא יותר ויותר, אז אנחנו נהפכים לכלי קיבול יותר גדול לקבל את השפע של הקדוש ברוך הוא. וההידבקות הכי גדולה שלנו בקודש בריחו, זה כמו שהרב הזכיר פה, אל תקריא הליכות אלא הלכות. לדעת מה רצון הבורא, לא לדעת רק מה כתוב בפסוק. מעבר לזה, לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. גם יש דברים שאולי לא כתוב במפורש שזה בדיוק מה שצריך לעשות, אבל מתוך דברי חז"ל, מתוך תורה שבעל פה, אנחנו יודעים ללמוד מה הקדוש ברוך הוא מאותת לנו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הריעו להשם כל הארץ. דוד המלך הרי שאל, מה אשיב להשם? כל תגמולו יהיה עליי. איך אדם יכול להודות לקדוש ברוך הוא גם באופן פרטי על מה שעובר עליו, על אחת כמה וכמה על מה שעובר על עם ישראל, בפרט בארץ ישראל, ששם כידוע, על פי האמונה היהודית התמימה, יש שם השגחה פרטית מיוחדת של הקדוש ברוך הוא על ארץ ישראל ועל כל יהודי שחי בארץ ישראל, כמו שכולם רואים בעיניים. אז דוד המלך שאל, אז מה אני יכול להשיב לקדוש ברוך הוא? מה הייתה התשובה? כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. פרבוש בשם השם אקרא. כל התורה כולה, כך כתוב ברמב"ן, היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. בשם השם אקרא, הכוונה היא בתורה. כמה שאנחנו יותר נהגה בה, כמה שאנחנו יותר נציית לה, כמה שאנחנו נרגיש, אמר לי יהודי אחד בכל המועד, הרב, הפסקתי להאמין. לא האמנתי למשמע אוזניי. מה זה הפסקתי להאמין? הוא אומר לי ככה, הרב, עד היום האמנתי. ומה שעובר עלינו היום, אני רואה בעיניים. לא שהוא התכוון להגיד שהוא חס וחלילה כופר בקדוש ברוך הוא. היום אני רואה בעיניים דברים שאף פעם האמנתי וידעתי, והיה לו אמונה. הוא אמר זה בכוונה בצורה מיוחדת. אז זה אמר דוד המלך, בשם השם אקרא. לקרוא בשם השם. מה זה לקרוא בשם השם? אברהם אבינו כתוב שהוא קרא בשם השם. יצחק כתוב ויקרא בשם השם. יעקב אבינו לא כתוב שהוא קרא בשם השם. והרמב"ן על התורה שואל את זה. וכי יעקב לא הלך בדרכו של אברהם ויצחק, הוא לא קרא בשם השם? אומר הרמב"ן, הוא קרא בשם השם בדרך אחרת. הוא העמיד 12 שבטים, שהם כל כולם היו תורה. כשאתה, יש לך 12 שבטים, כשיש לך בתי כנסת, כשיש לך בתי מדרש, כשיש לך ישיבות, זה נקרא ויקרא בשם השם. אברהם היה יחידי, אז כתוב עליו ויקרא, הוא באופן אישי בשם השם. אותו דבר יצחק. אבל אצל יעקב אבינו כבר היה לו 12 בנים, 12 שבטים. הצירוף של כל מה שהם עשו, זה גם כן קריאה בשם השם. אז זה אמר דוד המלך. מה אשיב לשם כל תגמולו יהיה עליי, כוס ישועות אשא, ובשם השם אקרא. שהאדם מעצים את הכוח של התורה. אין ספק, קודם כל זה משפיע על האדם עצמו. אין צלצל לא ספק. אבל זה גם משפיע על כל הסובב אותו. על הבית, על הסביבה. אנחנו רואים את זה היום במוחשיות. לא צריך לקרוא כתבות, או כל מיני שטויות כאלה.
היום במוחשיות כל אחד מרגיש את זה על עצמו, זו הרגשה כללית שאנשים היום, ברוך השם, אחר דרה, הקדוש ברוך הוא מרומם את כל עם ישראל, הוא ממשיך עלינו את כל השפע הגדול שהוריד עלינו מאז יציאת מצרים. יציאת מצרים כידוע זה לא תהליך שהיה פעם ונגמר. מאיפה היסוד למה שהזכרתי מקודם, שכל אדם ישאלו אותו לעתיד לבוא, האם ציפית לישועה? כתוב בסמ"ק, אחד הקדמונים, זה נלמד מאנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. יציאת מצרים זה לא גאולה שהייתה רק לשעתה. משם לומדים שאדם צריך לצפות לישועה, למה? יציאת מצרים זה תהליך שמתמשך. זה לא תהליך שמתמשך רק מבחינת הזמן, על משך של התקופה. זה תהליך שכל הזמן מתגדל. הקדוש ברוך הוא כל פעם מראה את ידו ואת אהבתו ואת ההשגחה המיוחדת שיש לו על עם ישראל, בפרט בימים הגדולים האלה שאנחנו נמצאים בו, שהלוואי שהקדוש ברוך הוא יפתח לכולנו, לנו את העיניים, כדי לראות באמת בעליל את כל יד השם הגדולה. לא תמיד אנחנו מבינים את הקדוש ברוך הוא, זה גם לא בידינו תמיד להבין, אבל כתוב ברמח"ל ובעוד ספרים, שתמיד לקראת הגמר הדברים מתבהרים יותר. יעקב אבינו בא בטענות לקדוש ברוך הוא, אמר לבנים שלו, למה ראותם לומר ליוסף שיש לכם עוד אח? כתוצאה מזה עכשיו צריכים להוריד את בנימין לארץ מצרים. אבל איך יעקב אבינו התבטא? למה הראותם? כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא כעס על יעקב. אני הולך להמליך את בנו למלך במצרים, והוא אומר למה הראותם? הוא קורא לזה רוע. זה המדרש. אומר הרמח"ל בספר דעת תונות. מכאן בניין אב, שכל פעם שהקדוש ברוך הוא מביא ישועה לעם ישראל, הוא תמיד יביא את הדברים בדרך נסתרת, ורק לבסוף יתגלה כל המהלך שמה שהקדוש ברוך הוא עשה, כמו שהיה אצל יעקב אבינו. שאפילו יעקב אבינו מלכתחילה לא ראה שזה מה שהולך להיות עם יוסף. רק אחר כך פתאום אמרו לו שיוסף חי והוא מלך במצרים, ויפק ליבו כי לא האמין להם, אבל אמרו לו, אבל קודם לכן, גם יעקב אבינו לא ידע, אומר הרמח"ל בדעת תונות, מכאן אנחנו לומדים בניין אב, לא סתם לימוד, אחד יודעים ממידות. מכאן אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא, גם אם לא תמיד בהקזית מוח שיש לנו אנחנו מבינים, אבל בסופו של דבר הכל מתגלה, שם מלך, שם מלך, שם מלך לעולם ועד, שגם דברים שלא הבאנו לא מבינים בתחילת התהליך, הקדוש ברוך הוא בסוף יגלה את כל הדברים. חותמו של הקדוש ברוך הוא, כתוב בחז"ל, נחשב אמת. אומר הבית יוסף, מה זה חותמו אמת? לפעמים האדם מקבל מכתב, והוא לא מבין מה רוצים ממנו, אבל כשבסוף הוא מגיע למקום החותם, מי שלח לו את זה, אז הוא נזכר, כן, היה לי פעם משהו עם מישהו, אומר הבית יוסף, זה נקרא חותמו אמת. הקדוש ברוך הוא עושה בעולם דברים, אנחנו לא תמיד יודעים מהם. אבל לבסוף, כשנגיע למקום החותם, כשנגיע לזמן שהגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן, אז גם אנחנו וכל העולם כולו פתאום נבין את מה שהקדוש ברוך הוא עושה עם כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי, ובפרט מה שהוא עושה עם כל עם ישראל, בעזרת השם. בזמן של מלחמה. לא, זה נכון שהוא עומד. מה זה? בזמן של מלחמה. ידוע בספרי החסידות, שכל דבר שרוצים לדעת מה המהות שלו, אז צריך לדעת איפה הוא כתוב בפעם הראשונה בתורה. למשל, מה המקור של קדושה בעולם? שבת. ושם זה המקום הראשון שכתוב, ויקדש אלוקים את יום השביעי. אז כל קדושה שבעולם זה בעצם יניקה מהשבת. איפה כתוב מלחמה פעם ראשונה בתורה?
אברהם אבינו, הלך לפדות את לוט בן אחיו מהשבי. הוא ניצח 9 מלכים. זו המלחמה הראשונה. ומה כתוב מיד אחר כך? שהשם בא לאברהם ואומר לו, אנוכי מגן לך. אדם שניצח 9 מלכים, מאיזה הגנה ממה הוא צריך? כך שואל רש"י. אומר רש"י, צדיקים כשקורא להם דבר גדול, חוששים שמא נתמעטו זכויותיהם. אבל שפת אמת אומר פירוש אחר. מי זה אברהם אבינו? תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אברהם נקרא אברהם אוהבי. אברהם הפיץ את כל האמונה בעולם. הכנסת אורחים גם עם גויים. עם כולם. עם ישראל כולם מיוחסים לאברהם אבינו. מה שאברהם אבינו עשה בשעתו זה עובר בגנים לכל יהודי ויהודי, כך כותב רב חיים מוולוז'ין. מאז שאברהם אבינו קיים את הציווי לך לארץ ישראל, כל יהודי בטבע יש לו חיבה לארץ ישראל. ומאז שאברהם אבינו עקד את יצחק, יש בטבע שכל יהודי את הכוח למסור את הנפש על קדושת השם. אומר שפת אמת, אם אברהם הוא סמל החסד והטוב, אברהם חשש שמא ברגע שהוא יצא להילחם מלחמה צודקת, אולי התכונה שלו תשתנה. עכשיו שהוא נלחם, אולי הוא יהפך למשהו יותר אכזרי, לפחות עדין, זה כבר לא יהיה אותו אברהם אבינו. על זה הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אל תירא אברהם אנוכי מגן לך. לשבר את כוח הרוע שבעולם, זה חלק ממידת החסד של אברהם אבינו. על זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, לאברהם אבינו, אל תירא אברהם, אתה נשאר אותו אברהם, אותו חסד, אותו אברהם אוהבי, שום דבר בתכונה שלך לא כאילו נהייתה חלילה קצת יותר אכזרית. זה הברכה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, וכך אנחנו אומרים בימים נוראים. מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו חיים וחסד, אבל מה מוסיפים שם? וכל הרישה כולה כעשן תכלה. שואל מרן הרב קוק, אז זה צריך להתפלל בראש השנה? בראש השנה אנחנו מתפללים על כל הטוב שבעולם. זוכרנו לחיים, בספר חיים תכתבנו. למה דווקא אז אנחנו אומרים בנוסח, וכל הרישה כולה כעשן תכלה? אומר הרב בעולת ראייה פירוש נפלא. אתה רוצה שהעולם יהיה עולם של חסד? אתה רוצה שהעולם יהיה עולם של חיים טובים? תתפלל שכל הרישה כולה כעשן תכלה. ושאם יש רישה בעולם, אז העולם עם פחות חסד. אם אתה רוצה שיהיה חיים טובים בעולם, חלק מזה, וזה כל הרישה כולה כעשן תכלה. ולא מדברים רק על אחרים על העולם. גם אנחנו על עצמנו. זה חלק מהתפילה. שעם ישראל יגלה את הכוחות שלו, את היכולות שלו, את מידת הגבורה שיש בו, את החסד שיש בו, את אהבת הבריות שיש בו. שזה דבר שמוטבע בכל יהודי ויהודי, רק לפעמים לוקח לבן אדם זמן כדי לגלות בדיוק מי הוא ומה הוא. אדם, כתוב בספרי החסידות, שאדם צריך, יש שיר כזה, שנזכה לראות כל אחד מעלת חברינו. אבל צריך להוסיף שם עוד ביטוי, שנזכה לראות כל אחד גם מעלת עצמנו. שאדם לא יסתכל על עצמו בביטול גמור, לא הולך לי, פה יש לי ריב, אם זה בבית או עם החברים, צריך שאדם יסתכל גם על עצמו בעין טובה, כמו שהזכרתי מהרב חלק. זה חלק מהציפית לישועה שתאמין בדור שאתה חי בו, שיש בו הרבה טוב ושאדם גם יאמין בעצמו, וזה עטיף, הטיפת גאווה הזאת, מאשר הענווה המזויפת שאדם מבטא את עצמו ולא נותן לעצמו את היכולות תמיד להתגבר על כל דבר. בעזרת השם, בימים הגדולים האלה יש גם ימי הכנה לקבלת התורה. התחילו מאז חג הפסח, ועוד קודם, נזכה לקיים את מה שהבאתי מהרשב"א,
לקיים מילי ברכות, להתבונן בכל דבר שהקדוש ברוך הוא מביא על עם ישראל ועלינו ועל כל אחד באופן אישי, שאנוכי אשביר ולא הוליד, אמר השם, כך אמר הנביא, שהקדוש ברוך הוא באמת ישפיע על כל אחד מישראל, על כל העולם כולו, רק את הטוב ואת החסד, שאנחנו נזכה לראות בעזרת השם עין בעין בשוב השם ציון. אני רוצה מאוד להודות לכל העושים והמעשים והיוזמים, גם אלה שהיו בסתר המדרגה, על היוזמה הנפלאה שעשו בתקופה הזאת. היא קידשה לשעתה, גם קידשה לעתיד לבוא. ברגע שכבר התחילו לעשות את הפעולות האלה, אין ספק שצריך לגרום שיהיה לזה המשך, שזה לא יהיה משהו כמו שאמר יונה הנביא, שבן לילה היה ובן לילה בטל. דברי תורה תמיד הם חיים וקיימים בעזרת השם. בעזרת השם יהיה כולנו בשורות טובות.